שמעתי שאתה חוזר את כל הדרך, ראיתי מלאכים עורכים שולחן לבן המלך, גם ראיתי סולם געגועים יורדים ועולים, שמעתי רוחות שמלטפות את העלים, ראיתי אותך, זה לא חזיון תעתועים. שמעתי שהים הכריז על יום שמח, ראיתי את הכוכבים והירח מרקדים, גם הם יודעים בחזרה להתגלגל. שמעתי שהשמש היא בעצם צל, ראיתי מגדל מזדעזע ונופל. השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים כל הזמן. אז תבוא, כן תבוא, לא נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור. אנחנו לא יודעים מי פה צלול, מי השיקור שתמיד נופל לבור מן הסתם. אז תבוא, כן תבוא. שמעתי שאתה ממש עומד בשער, ושכל סתמים יוכל לגור ביער, ושמעתי שגם הלב הזה יותר לא ימות, דמיון יחתום הסכם שלום עם מציאות, כל הצלילים יהיו לשיר אחד פשוט. תבוא, אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים, אנחנו השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים כל הזמן. רק תבוא, כן תבוא, לא נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור. אנחנו לא יודעים מי פה צלול, מי השיקור שתמיד נופל לבור מן הסתם. אז תבוא. אנחנו ישנים פה על, כמו שאתה רואה, על מחצלות ובתת תנאים, כי אנחנו רוצים להראות הזדהות עם פולארד. לא ים, לא שמש. את החופש הגדול החבר'ה האלה מבני עקיבא החליטו לפתוח דווקא בכלא. הכל כדי להזדהות עם המרגל הישראלי ג'ונתן פולארד, אם תרצו, קייטנה פוליטית נוסח הימין. אין איך להמחיש דבר כזה, שבן אדם מנותק מכל החיים שלו ולא מוציאים אותו משם, זה לא נתפס. אני חושב שאם הממשלה שלנו ביטרת את התפקיד שלה, אולי אני כבן נוער לא הייתי פה, הייתי בבריכה עם חברים. במשך 10 ימים הם ישנו על רצפה קרה, יאכלו רק מזון בסיסי, והכל מאחורי סורג ובריח. זאת קייטנה מאוד מיוחדת, כן. השוקו ולחמניה זה לא מה שמשחק פה תפקיד, בוא נגיד ככה, וגם לא ממדיון ולא שפעים. אנחנו, כל אחד בקייטנות שלו. בין לבין תצא הקבוצה לפעילות והפגנות מחוץ לכלא המדומה הזה, כדי להגביר את המודעות לשחרורו של פולארד. אנחנו מאמינים שיש השפעה למה שאנחנו עושים. אנחנו בני נוער ואנחנו מאמינים שבני נוער יש כוח. אם לא, אז היינו נשארים בבית. לא, עושים אחד שחור, אחד לבן, אחד שחור, אחד לבן, ותולים את זה על מין הלכות כזה דווקא. לקייטנה הלא שגרתית הזאת הצטרפו גם חברים מנוער מרץ, שבעניין הזה מצאו שפה משותפת עם הנערים מבני עקיבא. זה נושא שאמור להעסיק את כל הציבור בישראל. לא חשוב אם הוא ימני, שמאלני, דתי, חילוני, זה ממש לא משנה. אנחנו פה בשביל מטרה אחת, בשביל להתאחד למען מטרה אחת. מה אתה אומר? קידוש אמצעים למען מטרה נסגרה. אז הכוונה אומנם נראית מרשימה, בימים הקרובים נראה אם החבר'ה האלה יצליחו לשרוד בתנאים המורכבים של קייטנת פולארד. הורים הסכימו שתהיו בתוך תא כלא כזה? בטח, יש מצב יבואו לבקר.